הבנים פה, זה חלק מבתים וגם מהצד השני של השביל ולאט לאט אנחנו מתקרבים איך שהיה מרכז הכפר והחלק הצפוף יותר של הכפר פה אפילו אתם רואים פתח של באר כמעט כל בית לידו היה בור מים או באר מים שאנשים חצבו מבחינת היהודים, הישראלים, להכיר את ההיסטוריה שלהם, את ההיסטוריה של האדמה הזאת. כי כרגע המצב שבו זה כבר היסטוריה מחוקה, היא לא מצוינת על פני השטח, ועכשיו עוד רוצים לבנות עליה ובכלל לקבור אותה. ההסתכלות שלנו אמורה להיות איך מתייחסים למקום הזה כאל מקום של שיבה, ולא מקום של אסון, מקום של גירוש. What really angers me and bothers me is to erase Palestinians' memories and not to respect that this is a place for Palestinians. בשלב הראשון להכיר בעובדות, להכיר במציאות. ואגב, גם על הצד השני אני חושב שצריך להכיר את העובדות. אני מרגיש שיש מינינו ויכוח על עובדות. For me it's okay to live side by side. אני יודע שלא כולם יבואו, אבל זה לא מפריע לי להחליט שאני רוצה לאפשר להם לשקם את חייהם מחדש בצד היישובים הישראלים. לעמוד בבית קברות, קודם כל זה מדהים, כי באמת אף פעם לא חשבתי שאני מטיילת בבתי קברות. תמיד היה לי ברור איפה השרידים של הכפר, לא של בית הקברות. זה די שוקינג. מבחינה, שוב, מבחינה אנושית, ברור לי שיש פה מקום לכולם. ברמה הכי בסיסית של מי שחי פה, המקום ריק מחכה. זה חלק מהמקום ריק, יש מקומות שהם לא ריקים. הם תפסו גבעה בית שמש, גדלה לגבעה, אני רואה פה גבעה ענקית שמחכה, זה לא נראה לי. מעבר לזה שבאיך שאני רואה את המדינה, לך שתקרה השיבה, כל הנושא של יהודי ערבי אמור להתאחד לאחד. העמדה הפוליטית שלי היא מאוד מאוד ברורה. אני אומר ש... במדינה שיש בה מה שנקרא חוק של זכות השבות, על אחת כמה וכמה חייבת להיות זכות השיבה מבחינה חוקית. מבחינה טכנית, תאמין לי שאין בעיה להתגבר על זה. כשיש רצון טוב מצד שני הצדדים, הפתרון הטכני הוא, אני לא אומר, יש לזה עלות כלכלית. כן. כן, אבל מעבר לזה, אין, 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 אין בעיה. אני הייתי אומר לפליטים ולמשפחות, לצאצאים של פליטי דיראבן, מקווה שיוכלו לחזור כמה שיותר מהר. אני יודע שיקח זמן, אבל נגיד מרחבה, שנוכל לחיות ביחד.
אני היום גר באדמות של סלמה ומה שזה יד אליהו. מקווה שגם שם נוכל להיות שכנים טובים, יש קרקע מסביב שנוכל לחיות ביחד. שמי יצחק ואני גר פה ממש ממול, בשכונות החדשות של בית שמש. אני מאוד הזדעזעתי היום לשמוע את מה שסיפרו לי, שבעצם אני גר על שטחים ששייכים לאנשים אחרים. אתה מתכוון לכפר הפלסטיני דיר הבן. כן. לפני כן לא שמעת שהיה פה כפר? לא שמעתי, באמת מאוד התפתה, תמיד הלכתי פה בשדה הזה, מאוד עניין אותי מה זה כל החורבות והאבנים, כל החיים פה שרואים שהיו פה. כמה זמן אתה גר בבית שמש? אני גר 6 שנים. ובכל זאת, מה אתה רוצה להגיד לפלסטינים שאתה גר על האדמות שלהם? שכמובן זה לא יכול, כזה עוול אפשר להשאיר אותו, צריך להגיע להסדר על זה. אני מניח שהפלסטינים כנראה התרצו כשמדובר במשפחות שלמות שגרות, אם מדובר כאן בבניינים, שקנו כאן בניינים של 9 קומות, 4-6 משפחות בבניין, מול משפחה עם הרבה ילדים לעין הרע. ומניח שהפליטים הפלסטינים די מתחשבים, בפרט שזה גם לא יודע עד כמה מהשטח שזה לוקח. אני רואה שהסדרים כספיים ומשפטיים, הכל יוכל להגיע לשלום, רק אבל אם זה לא מדובר כאן באויבים, וכאן זה באמת המקום שלא מדובר באויבים. אתה אומר שאתה בעד ותומך בזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים? כמובן, מי שגר איפה שהיה גר, שם מגיע לו הקרקע שלו. והם, התושבים של דיר הבן רוצים לחזור ולבנות את הכפר שלהם מחדש. ודאי, זכותם המלאה. אני מרגישה קורבן של הציונים. באיזשהו מקום ששיקרו לי, שלא סיפרו לי את האמת, אני קורבן של השיטה. הייתי צריכה לפתוח את העיניים לבד ולספר את הסיפור לעצמי מחדש ולמצוא את האמת. אני בעצמי. כלומר, ברור לי שאני עכשיו בצד, אחרי שגיליתי את האמת, אז הייתי קורבן של השיטה, ועכשיו אני לוקחת אחריות ואומרת אוקיי. כן, אני מבין מה שאת אומרת, אבל מי הם בעלי השיטה? כאילו, מה זה השיטה? זה לא דבר אבסטרקטי. השיטה היא של השלטון, השלטון את היהודי הציוני שמחק את המקום הזה. שמחק, שלקח אותי פה לטיול שנתי ולא סיפר לי שאני הולכת בין גברים, הוא סיפר לי שאני הולכת מקסימום לחפש פטריות. בדיר הבן יש חלקים שהם מיושבים עכשיו על ידי ישראלים, יש חלקים ריקים. אני מניח שהשאלה היותר קשה תהיה לגבי המקומות המיושבים היום. יש פה שכונה ענקית ועיר ענקית שנקראת בית שמש, היא נבנתה על דיר הבן. איפה המקום שלה בשיבה? אני הייתי רוצה לראות את הפלסטינאים בני דיר הבן חוזרים חזרה אל היישוב. איך לעשות את זה? זה לא פשוט, אבל אפשר לעשות את זה. זה יותר עניינים טכניים, ויחד עם זה צריך, ואני מצפה מכם, ערביי דיר הבן, להכיר בעובדה שגם אני חי כאן, וגם אתם, הזכות שלכם היא לחיות כאן. לא פחות משלי, אולי גם לא יותר, אבל הזכות שלכם ושלי הן זכויות שוות, ואני מצפה שנחיה יחד במדינה דמוקרטית, שבאמת יש שוויון זכויות מלא מבחינה הזאת, ואפשרות לתת ביטוי גם להגדרה האתנית של העם הפלסטיני, וגם להגדרה האתנית של העם היהודי.
ומה לדעתך הישראלים אמורים לעשות בשלב הזה, טרום שיבה? קודם כל שיכירו, שיבואו, שיצעדו כאן כמה שיותר אנשים, לא ביערות קקל, אלא בכפר דיר אבן. זה המטרה, שיבואו ויכירו ושהילדים בטיולים השנתיים שלהם יבואו ויספרו את מה שהאמת ולא את מה שסיפרו לנו. הצורה שהישראלים השתמשו בכפר זכריה היא שונה מרוב הכפרים הפלסטינים ההרוסים שאנחנו רואים, כיוון שגרעין הכפר זכריה הפלסטיני נמצא בעצם מתחת לבתים של היישוב הישראלי זכריה. הוקם היישוב הזה אחרי שהרסו וגילחו את כל הבתים, כולל בית הקברות, ובכל זאת עדיין ניתן לראות בכפר 3-4 מבנים פלסטינים מקוריים שעדיין קיימים. אחד מהם המבנה הזה שהוא בית הספר של זכריה. כאן למדו הילדים של זכריה עד 48. לדמיין את השיבה למקום כזה אני מניח שהיא מאתגרת בצורה שונה מאשר מקום כמו דיר אבן, כאשר גרעין הכפר עדיין ריק ויש שם שטח עצום שנמצא בתוך חורשה של קק"ל. במקרה הספציפי הזה אני לא רואה אפשרות לתושבי זכריה לחזור אל היישוב המקורי שלהם, כי היישוב המקורי שלהם היום הוא מיושב, יש אנשים פה. אתה לא יכול לקחת את האנשים ולשלוח אותם למקום אחר כאשר הם כבר נטועים פה לא מעט שנים. יחד עם זה יש פה מספיק מקום באזור הקרוב לזכריה שאפשר לבנות את זכריה של אז מחדש לאותם פלסטינאים שהחליטו שהם רוצים לחזור לזכריה. איך לדעתך ירגיש פלסטיני שיקים יישוב שלו חדש ליד זכריה ויראה ישראלים שיושבים על האדמה שלו גם בדרך לא דרך, כאילו בדרך גם אלימה ובדרך כיבוש? אני חושב שאני יכול להבין בהחלט את התחושה של פלסטיני שאומר, אני גרתי פה, זה המקום שלי. והוא צודק. אז איך תפתור לו את זה? הוא צודק. השאלה היא, האם אני יכול במסגרת של לעשות איתו צדק, להעניש מישהו אחר? מבחינת החוק הבינלאומי, זה לא עובד. הגבעה היפה הזאת למעלה, זה יהיה בעצם זכריה עילית, שבעצם תהיה היישוב המרכזי, והשכונה היהודית תהיה תכונה יהודית בתוך היישוב הגדול או מקביל. מה שמגיע לפליטים זה לא רק לחזור לאותו מקום, אלא גם שאנחנו נתרום כדי להקים את המקום הזה, כי יש עלויות של להקים מקום עם בתים שאנשים יכולים לחזור. לאן הם יחזרו? הם לא יקימו אוהלים. אנחנו לא נקים להם מעברה על יד זכריה. אנחנו נקים להם יישוב בשם זכריה, על יד זכריה. מי שהגיע לכאן ויושב כאן, זה לא אנשים שאפילו בנו אידיאולוגיה, פשוט הושיבו אותם. מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את הדרך, קודם כל לדבר איתם ולמצוא את הדרך ביחד. אי אפשר להתיישב עליהם. מסובך יהיה כנראה להתיישב גם לצידם, אבל אני מדמיין שזה יהיה לצידם. מה שאפשר לומר לאותם פליטים, שהמדינה היהודית, ולא חשוב עכשיו באיזה מסגרת בינלאומית או מה, כמובן תפצה את האנשים האלו בתמורה כספית ועזרה אמיתית, בתמורה למקום הזה שהתיישבנו עליו. אני בפנטזיה שלי לא רואה בעיה בזה שיש כבר בתים יהודים, כמו ששמו יהודים בבתים של ערבים, אפשר לשים פליטים בבתים קיימים. מבחינתי יש כבר בארץ יישובים מעורבים,
ואני לא יודע עד כמה זה, מצד אחד הערים המעורבות הם, זה עובד, אין שם איזה מלחמה או משהו, מצד שני אין באמת חיבור. אתה אומר שאתה רואה אפשרות שפליטים יגורו בבתים האלה כאלה? אני לא, באופן אישי אני לא רואה בעיה, זה דווקא נשמע לי מאוד נחמד שיגורו ביחד. אני מאמינה שדווקא במקומות האלה שיש זיכרון כל כך ברור ויש מקום כל כך ברור, אפשר להתחיל בזה שאנחנו לוקחים אחריות קטנה אבל גדולה, שמראה את ההכרה שלנו במקום שהיה כאן, בזה שנוכל לשפץ את המסגד, שנוכל לשפץ את בית הספר. לא רק שנשפץ, אלא נעשה פה איזושהי פעילות שמאפשרת או תפילה משותפת, או פעילות שמראה ומספרת, הזמנה של אורחים, עד שפליטי זכריה, זכריה יוכלו לבוא לכאן, ולהיות אלו שמבקרים ומתפללים כאן. זה ההתחלה שאנחנו יכולים לעשות. צריך קודם כל לשכנע את האנשים שאתה לא בא לקחת להם שום דבר, ואתה לא בא להאשים אותם משום דבר, אלא אולי ללמד אותם מה היה, לדבר על מה שהיה. כי הם לא יקשיבו, הם לא ירצו להקשיב, יש בהם הרבה פחדים. זה ברור. אבל אתה כן בא לקחת, אבל אתה בא לקחת פריבילגיות. יש להם פחדים. אתה בא לקחת זכויות יתר. אתה כן תצטרך לחלק רכוש או לשלם. גם וגם, סביר להניח. אבל אתה נותן ביטחון ונותן עתיד. אבל אי אפשר בלי התחלה של הכרה. ברור. אבל גם זה קשה, כי יש התנגדות של הכחשה. נכון, כי גם בדימוי נכון. עצמי, אתה לא רוצה לחשוב את עצמך. מה שאני רוצה, קודם כל, להפסיק עם ההכחשה ולעשות פעולות ראשוניות להכרה. 3-4 בתים פה באזור שהם של משפחת חוסייני, והם באמת על אדמת בית ג'וברין ומשקיפים על הכפר, איפה שהיה מרכז הכפר, איפה שהיום הקיבוץ בית ג'וברין. ומה באמת אתה חושב, אם אתה מאמין בתיקון בזכות שיבה, אז מה, איך אתה מסתכל על בתים שיש בהם משפחות יהודיות? כל מודל של שיבה הוא מודל שתחזור כמה שיותר קרוב לאזור שלך, הפליט יחזור. וכמו שאני אומר, מאז שהתחלנו לדבר על הנושא, צריכות להיות תוכניות קהילתיות, חינוכיות, תרבותיות, שילמדו לחיות ביחד. שזה לא תפור בטח לא על התפיסה הציונית. ומבחינת הרכוש עצמו, נגיד בית ספציפי? צריך להיות פיצוי, פיצוי חומרי על הבית המקורי, כמו שיש פיצוי על כל המאות מיליונים ששווה היום הרכוש שנגדף, עם חוק הרכוש הנפקדים. כל הנפקדים האלה זה פשוט גניבה, פיראטיות בחתימת בית משפט ציוני. כן. מה לדעתכם פלסטיני היה אומר? היה בא ורואה את הבית שלו, איך אתם מדמיינים שהם היו רוצים את התיקון או הצדק שלהם? I can't imagine the feeling. It's hard. But I can also imagine that the Palestinian wouldn't accept to live here. Let's say the kibbutz would say, yes, come. The house is yours. I wouldn't accept. I would feel humiliated. I don't know, it's not my place anymore. It wouldn't be my place anymore if it was with me. אני הייתי רוצה, אם בצד הקורבן גירוש, קורבן פלסטיני של בית, של שטח, זה אם אני לא יכול לחזור, או לא הייתי רוצה לחזור לאותה קהילה, לפיזית, למקום, כן הייתי רוצה הודעה. לא באשמה אישית של הבן אדם שקיבל בית, כי אולי לא הייתה לו ברירה. כן, כמו שאני לא יכולתי לבחור כשהגעתי לארץ, איפה אני אגור, אלא מה שנתנו לי. אבל כן הייתי רוצה שיכירו בעוול שעשו לי. ואני חושב שמהצד של, חשוב גם לצד שה שותף לזה, גם אם שותף פסיבי או שותף שותק, כן צריך להיות הכרה בחלק, באחריות העקיפה אולי, אם לא הישירה, בזה שאני חלק מפרויקט שעשה עוול, שעשה נקבה, שעשה בעצם שואה תרבותית לאומית לקבוצה ולאנשים אחרים, וזה חלק מהתיקון, חלק מהאמנדמנט. דבר ראשון שאתה יוצא מהתמכרות,
קודם כל תדע שיש לך בעיה, שתיים, תכיר שפגעת באחרים, וכי זה חלק משלך להיגמל מהכיבוש, מהמנטליות הכובשת הקולונית הפולית. אני חושב שיהיה מאוד מעניין לשמוע מהפליטים הפלסטינים מה הם היו אומרים על הבית הספציפי הקיים עדיין היום, כאילו... יש פה סוג של מחשבות של שניכם, אומרים שיש סיכוי שהוא יוותר על הבית והוא יקבל פיצוי וזה... אבל יבוא לגור באזור קרוב לאיפה שהיית. נראה, יכול להיות שהם יתייחסו לזה בווידאו שאנחנו נצפה בו. الأرض إلنا للوطن والحب عصفور المجد غنى للأمل والشوق صبغنا إيدينا بالحنة لثوار العرب كلهن تحية مقدمة منا لكل الدنيا صرختنا الأرض إلنا الأرض إلنا الأرض إلنا احنا جيل ما عصرناش الانتفاضة ولا النكبة ولا اي من هاي الاحداث بس احنا قاعدين من عاصر الشهيد اللي انقتل بكفر قاسم قبل كم يوم من عاصر هدم البيوت من عاصر القمع والتغييب داخل المجتمع الفلسطيني النكبة هي كانت بداية النهاية كانت بداية تهجيرنا كشعب فلسطيني في يهود يعني بصيروا عنصريين بطريقة غير مباشرة يعني هم يعلموهم بالمدارس الطريقة العنصرية انا من ناحيتي انه مهم يعرفوا النكبة يعرفوا تاريخنا من إحدى الأشياء اللي خلتني أفوت بالوطنية اللي هي الأشعار والأدب العربي وهيك קבוצת צעירים פלסטינים מאום אל-פחם, צאצאים למשפחות שנעקרו ב-48 מכפריהם, נפגשת בכל שבוע לשיחה בנושא זהות, דיכוי לאומי ונקבה. הם חלק מפרויקט עודנה, שבנו בעברית, שעוסק בקידום ותכנון של שיבת הפליטים הפלסטינים. בחד בשנה נתג'הל לחקיקה, אנו אנחנו מהג'רין, مش מתג'הל לחקיקה, אנו الواقع, אנו אני עייש במלפחם, אני נולד במלפחם, מסר שישי, מסר שנקבי, أنا عايش مكمل حياتي اليوم لقاء عن الهوية القومية اللي رح نعرض رح نجيب فيه كل شخص منهم رح يجيب موروث قومي أخذه من أجداده اللي هو بعبر عن هويته القومية إيش توقعي من المجموعة يعني إيش بدك من الشباب؟ أنا بدي شبابي إنه من خلال هذا الموروث اللي هم أخذوه من أجدادهم إنه يترسخ فيهم هاي هويتهم القومية أكثر تترسخ فيهم إنهم فلسطينيين بس ليه اخترت العملة بالذات؟ يعني إنه هو إشي معروف بكل العالم يعني عملتنا هي عملة فلسطينية مثلا شاكل عملة إسرائيلية ميل وعشرة ميل سنوات ال 41 و42 هذا يعني هذول العمل يعني اول شيء سرقته من سيدي خلينا نقول هذول العملتين انه بعبرن عن كثير اشياء انه احنا بكانا موجودين في انا فرحه جواتي يعني بتملكني لما احمل هاي العمل وكانك بتشعر انك انت مثلا مواطن في دوله فلسطينيه المطبعات مصاد احد مخخه لكيوم الفلسطيني بارض לפני 48 לעומת זאת, הספרים שעינב הביאה מבטאים עבורה ערכים לאומיים מהותיים. פלסטין וג'יבת אל-אומה. וזה איש לנסן כנפן מבינו. غير אנו احنا תחת القصف. הוא אינסן, בכ אינסן עשק, אינסן כתב, אינסן מפקף, מתעלם. הוא מסר רائع לאינסן פלסטין المقاوم, الصحيح. بس בכ الهدف אני אגיב מפתח אנו למג'דוד נתהג'רו בالنكבי ו... صار عملية تهجيرهم ما اخذوش رخص بيوتهم ولا اخذوا مصاريهم ولا اي شيء اخذوا بس اخذوا مفتاح بيوتهم لانهم عارفين ان العودة حتمية العودة راح تيجي ومش رايحين يعني يطولوا בזמן שמערכת החינוך בישראל מעלימה ומכחישה את ההיסטוריה הפלסטינית, הקבוצה מהווה עבור בני נוער אלו מקום בטוח לדבר על מה שלא כתוב בספר האזרחות. طبعا اليوم في زي ما كل التغييب من ناحيه منهاج مثلا من ناكب كتب الثانويه او حتى اليوم كتب الابتدائيه بحسسوك انك انت مواطن اسرائيلي. بجي بسال قدام الطلاب داخل مدرسه الاعداديه وادي نسور انه منكم بيعرف شو صار بيوم الارض وقابل بالسكوت لانه ما حدا بيعرف لانه ما حدا عنده فكره ما حدا مهتم ما حدا يعني فيش القضيه ماتت احنا هدفنا نحييها اليوم ولو بشكل بسيط شو هدف الدوله هنا
هون بتلعب بالدولة لعبة حلوة، بدها تحمي هاي الشباب وتخلي هاي الشباب بس تفكر بالماديات، عشان ما نحكيش احنا بالسياسة. بدهم ينصونا القضية كلياتها بس لا بشر طبعاً. إنه احنا مبسوطين ان انتم موجودين عن جد، وانتم جزء مش بس من مجموعات شبابية اللي بتشتغل وبالاخر تخلص شغل بعد كم شهر. يعني الامل انه احنا نخلق جيل واعي يكون جزء من حراك شبابي يرجع موضوع حق العودة للاجنده اليوميه لكل الاحزاب ولكل الاطر الفاعله ضمن السياسي. العوده شيء احنا مش بس بنحلم فيه، احنا يعني المفروض وجودنا هون هو نابع من انه احنا بنآمن بهذا الحق وبإمكانية تحقيقه وبحتمية حتى تحقيقه، مش بس إمكانية. כפי שעשו משתתפי פרויקט לודנה בשנים הקודמות, גם צעירים אלו יבקרו בהמשך בחורבות הכפרים ובמחנות הפליטים, ילמדו על הנכבה ואף יבנו מודלים ליישובים חדשים למימוש השיבה בפועל.